צהריים טובים. מהז'אנר. קוראים לי נטלי צוקרמן. כשהייתי בת 12 בשנת 1990 עברתי תאונה. זאת לא תאונת דרכים. זאת תאונה, האמת היא די מטומטמת, תאונה בצופים. יצאנו למחנה קיץ ביער עוספיא, ובנינו בהתאם לנושא השנתי שהיה צבא, בנינו טנק מסנדו. כולם יודעים מה זה סנדו? כן. כן. רק למי שלא היה יודעים להגיד, הסנדות זה בולי עץ. בבוקר שלחו אותי למטבח. עכשיו, אני הייתי ילדה נורא פחדנית, והאמת היא שאני גם היום קצת פחדנית, בעיקר מאנשים חדשים. ושיקרתי. אמרתי שאני צריכה להביא משהו מהתיק שלי. וכשנכנסתי מתחת למבנה, שמעתי נטלי, תיזהרי. ואז המבנה נפל עליי, נשברה לי חוליה בגב, הייתי משותקת, הייתי מאושפזת חצי שנה בבית חולים, למדתי ללכת מחדש, הלכתי עם קביים בערך עד כיתה י', ותכלס עד היום זה די סיפור, זאת אומרת, אני צולעת, אני גוררת רגל, אני לא יכולה לרוץ, אני לא יכולה לקפוץ, וקשה לי מאוד לעלות במדרגות בלי עזרה. היי, קוראים לי נטלי צוקרמן. כשהייתי בת 12 שנת 1990, אז עברתי תאונה בצופים, נפל עליי מבנה מסנדות ונשברה לי חוליה בגב. בלילה, אמא שלי שאלה את המנתח, דוקטור חנני 1.90 מטר, אם אני אחזור לרקוד. אז הוא אמר לה, אם היא תחזור ללכת, אני אהיה מרוצה. השבר שקרה היה פה, בחוליה L1, בערך פה. היא התפוררה, זרקו אותה לפח, ובמקומה לקחו שתל עצם כאן, גן שמאל, שמו אותה במקום. מאז הייתה חוליה אחת שהסתובבה, החזירו אותה למקום, הוסיפו שתי חוליות מתחת, קשרו אותה, ושמו לי מוטות טרינגטון לאורך כל הגב, והשאירו לי צלקת. עכשיו, המוטות היו פשוט נורא ארוכים, בגלל שלא היה להם איך לחתוך אותם. לפני כמה שבועות עשיתי צילום, וגילו שאחד מהם נשבר. פרופסור דקל, ינואר 94. נמצאה צלקת באורך של 23 סנטימטר בחלק האחורי של עמוד השדרה באזור התורקולומברי. הצלקת מכוערת בצורה קלה. כמו כן, 10% נכות צמיתה לא פונקציונלית בגין הצלקת הארוכה בחלק האחורי של גבה, לפי סעיף 75(1) ב'.
כשהייתי בת 12 בשנת 1990, אז עברתי תאונה בצופים. נפל עליי מבנה מסנטות, הייתי משותקת, נשברה לי חוליה בגב, ובמשך חצי שנה הייתי בבית חולים, אחר כך הלכתי עם קביים בערך לכיתה י', ותכלס גם היום זה די סיפור, זאת אומרת, אני צולעת, אני גוררת רגל, אני לא יכולה לרוץ, אני לא יכולה לקפוץ, וקשה לי מאוד לעלות במדרגות בלי עזרה. אבל היום אני כבר בת 34, ואני עושה תואר שני באוניברסיטת תל אביב בתיאטרון. באחד השיעורים עשיתי איזשהו מיצג. זה מה שאני עושה, אני עושה מיצגים בפרפורמנס. ואחרי המיצג, נעמה, החברה שלי, אמרה לי, את תמיד בוחרת בכוונה פעולות שמוציאות החוצה את הנכות שלך. תודה. מרץ, 91 עד 92. דוקטור שמש, פרופסור מלמד, פרופסור שקו. אין ספק שמגבלות אלו פוגמות ויפגמו באורח חייה והשתלבות במסגרות שונות. יש לתת הערכה ומעקב פסיכולוגיים תומכים, פעם או פעמיים בשבוע, ללוות את השתלבותה במסגרות החברתיות השונות. בצילום הרנטגן בשחרורה נראה שחזור משביע רצון של השבר. אינה משתתפת בשיעורי ההתעמלות, אינה נוסעת לים ואינה יוצאת לטיולים.
הנעל לא תהיה מסוגלת לעבוד בעבודה שדורשת עמידה בהליכה. תהיה מסוגלת לעבוד בישיבה, במשרה שלמה, בהתאם להשכלתה ולכישוריה. ב-2002 או 2003 חייתי בסקוטלנד, למדתי שם פרפורמנס, והופעתי באיזושהי הצגה, כשהתמונה הראשונה הייתה תמונה של כאילו אנחנו הולכות כמו דוגמניות, ופעם על הבימאית, שהיא גם חברה טובה, ביקשה שאני אהיה הראשונה שיוצאת כדי להבליט את ההליכה האיטית שלי ואת הצליעה שלי, ביחס כמובן לדוגמניות הרגילות. זו הייתה הצלחה ממש ממש גדולה, וכולם היו בטוחים שהייתי דוגמנית לשעבר וכל מיני כאלה. אז למחרת בבוקר היא ניגשת אליי ואומרת לי, אכפת לך פשוט להקצין קצת את הצליעה שלך? פשוט אתמול בערב זה לא כל כך עבד, זה לא כל כך שמו לב. עובד סוציאלי, גדעון האס, דצמבר 92. לדעתי מדובר בנערה בעלת מוטיבציה גבוהה, מקובלת בחברה ואינה חסה על עצמה. אין לה מצבי דיכאון, אינה מסתגרת בתוך עצמה, ולדעתי השלימה עם מצבה בצורה חיובית ביותר. לדעת פרופסור שקו ולדעתי אינה זקוקה לטיפול פסיכולוגי או לטיפול נפשי. יתרה מכך, לדעתי הנפגעת יכולה לשמש דוגמה לשיקום מוצלח, כאשר תגדל, תרכוש לעצמה מקצוע ותהווה דמות חיובית בחברה. אבא, יכול לעבור את זה? אני אקריא לך לפני השינה סיפור על חייל הבדיל. היו 25 חיילי בדיל. נער קטן קיבל אותם ליום הולדתו. כולם אחים שנוצקו מקו בדיל אחת ישנה. הם כתפו את כלי הנשק שלהם והביטו הישר קדימה. וכולם לבשו מדים נהדרים בצבעי אדום וכחול. כל החיילים היו זהים חוץ מהאחרון. לא היה די בדילה שלימו, ולכן יצקו לו רק רגל אחת. אבל הוא עמד איתן על רגלו האחת, ממש כמו כל חיילי הבדיל האחרים. והוא חייל שיסופר עליו בסיפור המעשה הזה. השולחן שניצבו עליו חיילי הבדיל היה מכוסה בהרבה צעצועים אחרים. אבל טירה יפה עשויה מנייר משכה את העין יותר מכל השאר. בפתח הטירה עמדה נחמדה גברת אחת קטנה. היא הייתה גזורה מנייר, אבל היא לבשה חצאית ממש ורוד. הגברת הקטנה הייתה רקדנית. היא מתחה את זרועותיה למעלה בחדניות רבה מאין כמוה, וגם את אחת מרגליה מתחה לאחור עד כדי כך שחייל הבדיל לא יכול היה לראות אותה, וחשב שיש לו רק רגל אחת, ממש כמוהו. זאת האישה בשבילי, אמר. אך הדברים כה רבים מפרידים ביניהם. היא אצילית כל כך, היא גרה בטירה, ולי יש רק קופסה אחת שאני גר בה עם כל חיילי הבדיל האחרים. מקום כזה לא מתאים לאישה כמוה. ובכל זאת, אולי אנסה להתיידד איתה. אבא, אתה יכול שנייה לבוא ולהחזיק את זה? הוא נשכב בלא קומתו על השולחן, נוקשה כמו קודם. עכשיו היה יכול לצפות בגברת הקטנה כל הזמן. הגברת הקטנה והאדורה עמדה על הרגל האחת שלה בלי להתעייף ובלי לאבד את שיווי המשקל. בלילה התחילו כל הצעצועים להשתולל. רק שניים אינם זזים ממקומם, הרקדנית והחייל שמביט בה. היא עמדה על קצות האצבעות שלה בלי לאבד את שיווי המשקל. אפילו לרגע ושתי זרועותיה פשוטות כלפי מעל. ואילו הוא עמד איתן וזקוף על רגלו האחת והביט בה בלי הפסקה. למחרת הונח החייל על עדן החלון. אם באשמת רוח ברצים, או שמא באשמת יריבו שדון צעצוע, נופל החייל מן הקומה השלישית כשראשו כלפי מטה. אוי, איזו נפילה נוראית. רגלו נותרה ישרה באוויר, ואילו הוא לא יכול היה להפסיק לחשוב על הרקדנית שנשארה בחדר. למקום הגיעו שני נערי רחוב. תראה, אמר אחד מהם, שוכב כאן חייל בדיל, בוא נשלח אותו לשוט קצת. הם הכילו סירה מנייר עיתון, והחלו משיתים אותו במורד תעלת הביוב החשוכה. חבל שהגברת הקטנה לא נמצאת איתי פה בסירה, חשב החייל. אם היא הייתה פה, אז מצדי היה יכול להיות חשוך כפליים. ובינתיים נגרף את הסירה הלאה והלאה אל תעלה רחבה. הנייר
מתמוסס ונקרע, והחייל האמיץ יורד למצולות מבלי להניד עפעף. הוא חשב על הדברית הקטנה והנחמדה שלא ישוב לראות עוד לעולם, וזמר ישן נושן הדהד באוזניו. לוחם אמיץ, שלום שלום, איש לא יצילך היום. דג גדול בולע אותו, וגם בתוך בטן הדג מקווה חייל הבדיל שהגברת הקטנה לא תשכח אותו, אלא תמשיך לזכור את הדג שנלקח ברשת ונמכר. המבשלת מגלה את הצעצוע במאיו ונושאת אותו לחדר הילדים. איזה פלא, חייל הבדיל מוצא את עצמו בדיוק בחדר שמנו נפל. דבר לא השתנה. אותה רפתנית קטנה ונחמדה המשיכה לעמוד על רגל אחת, כשהרגל השנייה מתוחה באוויר. גם היא הייתה איתנה. הדבר נגע לליבו של חייל הבדיל עד כדי כך שכמעט הזיל דמעות של בדיל. אבל לא מתאים לחייל לבכות ככה. הוא הביט בה והיא הביטה בו, אבל איש מהם לא פצע את פיו. לפתע אחד הילדים השליך אותו לאש. חייל הבדיל המסכן עמד מוקף באור עז והרגיש חום נורא בעצמותיו. אבל הוא לא ידע אם חום האש הוא או חום האהבה שבליבו. הוא הביט בגברת הקטנה והיא הביטה בו. הוא הרגיש איך הוא הולך ונמס, אבל המשיך לעמוד איתן והנשק בידו. פתאום נטרקה הדלת ורוח פרצים סחפה גם את הרגלנית אל התנור. למחרת, כשהעוזרת גורפת את האפר, היא מצאה בתוכו לב דיל זעיר ושושנה צדקית מפויחת. היי, קוראים לי נטלי צוקרמן. כשהייתי בת 12 בשנת 1990, אז עברתי תאונה בצופים, נפל עליי מבנה מסנדות, נשברה לי חוליה בגב, הייתי משותקת, הייתי מאושפזת חצי שנה בבית חולים, למדתי ללכת מחדש, הלכתי עם קביים בערך עד כיתה י'. תכלס גם היום זה די סיפור, זאת אומרת אני צולעת, גוררת רגל, מאוד קשה לי להרים דברים כבדים, יש לי בעיה של שיווי משקל, ומאוד מאוד קשה לי לעלות במדרגות בלי עזרה. בזמן האחרון אני יוצאת להרבה מאוד דייטים, ולא כל כך רוצה למכור להם חתול בשר. כאילו, באיזשהו שלב עולה השאלה, מה קרה ברגל? ואז, כאילו, מה אני עונה? עכשיו, לפני שבועיים יצאתי לבליינד דייט עם בחור שקוראים לו טל. וכבר קבענו בבית קפה, ואני כבר כאילו ישבתי, ואז הוא הגיע, והוא היה ממש חתיך, אז הוא ישר מצא חן בעיניי, ונראה לי שגם אני מצאתי חן בעיניו, כי כאילו ישר חייכנו כזה, והתחלנו לקשקש, היה מגניב. ואז באיזשהו שלב הוא שואל אותי, אז על מה את עובדת עכשיו? אני אומרת לו, אני עובדת על הגוף האחר, ומספרת לו את הסיפור של הפציעה שלי. תוך כדי זה שאני מספרת, אני רואה איך הוא שוקע עמוק יותר ויותר בתוך הכיסא. המבט על פניו נע בין דאגה נוראית למבוכה קטסטרופלית. אז אני אומרת לו, טל, אתה נראה ממש מסכן, הכל בסדר? שתיקה. אני מרגיש שאני טובע. אבל תמשיכי לדבר, זאת אומרת, כל מה שאני אגיד עכשיו לא משתווה למה שאת אמרת, זאת אומרת, אין לי זכות לדבר, דברי. אוקיי, זה לא בדיוק התגובה כמובן שאת רוצה בדייט הראשון שלך, אז אמרתי לו, טל, זה שטויות, כאילו, אני חיה את זה בגיל 12, אני כל שבוע בערך צריכה לספר, בגיל 12 עברתי תאונה שנת 1990, נשברה לי חוליה בגב, הייתי משותקת בבית חולים, עד כיתה י', כאילו, זה שטויות. זה לא מרגיש שזה שטויות. טוב, איכשהו עברנו, הצלחתי להעביר את השיחה, לדבר על המלט ועל שייקספיר, זה כן רלוונטי, זה לא רלוונטי, אבל לא משנה, השיחה כבר, כמו שאתם מבינים, ממש הייתה אותו דבר, ואז קמנו ללכת. וראתה לי הרגל. אז הוא מסתכל לי על הרגליים ואומר, כן, אני רואה שאת צולעת. עכשיו, לכו תסבירו לו שכאילו, כשאני מתרגשת אז אני צולעת יותר, ובדרך כלל אני לא כזה צולעת, כאילו, אי אפשר ממש לשים לב, אבל... טוב, בזה כבר חשבתי שנגמר הדייט. ואז פתאום הוא מסתכל ואומר לי, את רוצה שאני אבוא עלייך? לא. זאת אומרת, אני צריכה לקום ממש מוקדם מחר בבוקר, אתה רוצה לבוא עליי בפעם אחרת? ושוב שתיקה, עומד נבוך כזה, כמו תלמיד נזוף. אני אגיד לך מה אנחנו נעשה, טל. אני אתן לך חיבוק ונשיקה ואני אלך, בסדר? בסדר.
היי, קוראים לי נטלי צוקרמן. בשנת 1990, כשהייתי בת 12, עברתי תאונה בצופים, נפל עליי מבנה מסנדות ונשברה לי חוליה בגב. הייתי משותקת, הייתי מושפטת חצי שנה בבית חולים, למדתי ללכת מחדש, הלכתי עם קביים בערך עד כיתה י'. ותכלס גם היום זה די סיפור, זאת אומרת, אני לא יכולה לרוץ או לקפוץ, קשה לי מאוד להרים דברים כבדים, יש לי בעיה של שיווי משקל, וממש ממש קשה לי לעלות במדרגות בלי עזרה. ההרצאה של קרן עידו נתן, יצירות שיצרתי שמעולם לא ראיתם בחניה, בבקשה. יצירות שמעולם לא יצרתי